כולם שלום רב, שמי מיכאל, וסרט הזה יהיה על דיסק, על חיתוך מתכות, בטון וקרמיקה. אז בגדול, בסרט הזה אנחנו נעבור על מכשיר של דיסק, מה זה מכשיר של דיסק, איזה חלקים פנימיים, כיצד להרכיב דיסק כאשר אנחנו קונים מכשיר חדש. בנוסף אנחנו נדבר על בטיחות, כיצד לעבוד, כיצד להגן על הגוף שלנו. אנחנו נעבור על סוגי דיסקים. אנחנו גם נעבור קצת על ההשחזה. בעיקרון נדבר על כל מיני ניואנסים, מה הניואנס של כל התהליך וכולי. אז קודם כל, בשביל סרט הזה אנחנו צריכים כמובן דיסק עצמו. יהיה לנו דיסק לבטון, דיסק לקרמיקה, דיסק השחזה ומברשת כזאת שבאמצעותה אנחנו ננקה מתכת מחלודה. קודם כל חשוב מאוד על בטיחות, אנחנו צריכים משקפיים, אני ממליץ משקפיים סגורות, כאשר כאן זה סגור ושום דבר, איזשהו חלק קטן של מתכת או ניצוץ לא יוכל לזלוג ברווח בין המשקפיים לפנים שלי. אני באמת ממליץ שכאן זה יהיה סגור. אפילו יש מסיכות שמאגנות על כל הפנים, פשוט אין לי מסיכה כזאת, אבל באמת אני ממליץ, כי לפעמים אני מרגיש שחסר לי. בנוסף אנחנו צריכים מסיכה. במהלך החיתוך יש אבק שמשתחרר מהמתכת, משתחרר מהדיסק עצמו, כל מיני חלקים קטנים של מתכת, אז חשוב לי לשים מסיכה בשביל להגן על דרכי נשימה שלי. חשוב מאוד גם כפפות, שימו לב מבחינת הכפפות. אני התחלתי לחתוך מתכת עם הכפפות האלו וכפפות התחילו להישרף מהניצוצים, מגע עם הניצוצים. אז כפפות כאלה לא מתאימות, זה כפפות שטובות לצבע אולי. לכן כאן אני צריך כפפות קצת יותר חזקות שלא יישרפו לי במהלך החיתוך. מאוד חשוב משקפיים, אם אין לכם משקפי מגן, לפחות תיקחו משקפי שמש ובאמת, ותשימו משקפי שמש. לפחות הגנה מינימלית על העיניים שלי אני צריך. בשום פנים ואופן לא לחתוך בלי משקפיים, זה העיניים שלי, זה החיים שלי. אז הכל מוכן, אנחנו מתחילים. טוב, אז אנחנו נתחיל. יש לנו כאן מכשיר חדש לגמרי, מכשיר חדש מהקופסה של חברת בוש. כאן בתוך הקופסה, כלומר, יש את כל הנערת, ספר בינלאומי וגם ספר עם הוראות בעברית שניתן להכיר בצורה יותר מעמיקה. בתוך הקופסה יש לנו כאן שקית עם חלקים, יש לנו כאן מגן ויש לנו את המכשיר עצמו. עכשיו מבחינת המכשיר, יש לנו כפתור הפעלה ראשי, כאשר הוא ננעל ודיסק ממשיך להסתובב בלי שאני צריך להחזיק את הכפתור באופן קבוע. כאן בקלות הוא משתחרר. אני גם, לפי מה שהבנתי, גם כאשר מכשיר נופל או קורה משהו איתו, כפתור משתחרר בקלות ודיסק מפסיק להסתובב. כאן יש לי כפתור אדום שבאמצעותו אני נועל את הציר. עכשיו שימו לב, ציר מסתובב. אם כפתור לא נלחץ עד הסוף, פשוט קצת לשחק עם הציר ואז הוא ננעל. וציר נעול. למה אני צריך את זה? כאשר אני רוצה להדק את הדיסק ושציר לא יסתובב לי, אני נועל אותו עם הכפתור הזה. אז עכשיו נרכיב את המכשיר שלנו. קודם כל, מה יש לנו בתוך השקית? יש לנו ידית, יש לנו תפסן,
וטפסן נוסף פנימי, ומפתח, כאשר כאן זה מיועד לטפסן ופה זה מיועד למגן. בהתחלה נרכיב את הידית, אז כאן יש לנו הברגה, מכניסים ידית לתוך ההברגה ונועלים עד הסוף, עד שזה אדוק כמו שצריך. לאחר מכן נרכיב את המגן. שימו לב שלפחות ככה זה בדגם הזה של חברת בוש. כאן יש לי 3 בליטות על המגן, ופה יש לי 3 נישות, כאשר אני צריך לשים נישות על הבליטות, וככה מגן מתלבש על המכשיר. עכשיו מגן לא אמור לשבת ככה, לכן אני צריך לסובב אותו. עכשיו כביכול הוא בתוך המסלול שלו, ואני מסובב אותו עד שבורק מגיע לגוף הדיסק. ככה מגן אמור לשבת, כאשר חלק הזה מגן על פלג גוף התחתון וחלק הזה מגן על פלג גוף העליון. אבל שימו לב, עדיין מגן זז, הוא לא אמור לזוז, הוא אמור לשבת כמו שצריך, לכן כאן אני צריך להדק עם המפתח, כאשר אנחנו גם מקבלים אותו בתוך הקופסה. לא צריך להדק חזק מדי, שום דבר לא אמור להיות בכוח, רק צריך לשבת שזה יושב כמו שצריך. אחר כך יש לי שתי תפסנים. תפסן השחור אני צריך להרכיב על הדיסק, כאשר כאן יש לי צורה, צורה צריכה להתלבש על הציר. שימו לב שתפסן אמור להסתובב ביחד עם ציר, שלא ייווצר מצב שתפסן לא יושב לי טוב, למשל, והוא מסתובב לבד. לא אמור להיות ככה, הוא צריך לשבת טוב ולהסתובב ביחד עם הציר. כלומר, צורה הזאת צריכה להתלבש בדיוק על הצורה הזאת. אחר כך נרכיב את הדיסק עצמו, ניקח דיסק למתכת. שימו לב, יש כאן ציור, אני הסתכלתי על הקופסה. כאן יש ציור, כאשר אנחנו רואים שהציור הוא כלפי פנים והחלק השחור הוא כלפי חוץ, כלומר ככה. וכאן אנחנו צריכים להדק את הדיסק עם התפסן השני. שימו לב שכאן אני צריך להדק את זה בסופו של דבר גם עם מפתח. ממליץ, וכאן יש לי את הכפתור הזה שאני נועל את הציר, בדיוק בשביל להדק את הדיסק אני צריך לנועל את הציר, אז צריך קצת לשחק עם הציר שהכפתור ינעל עד הסוף. עכשיו זה נעול, דיסק לא מסתובב. שימו לב, ממליץ לא להדק את זה עם יד, כי אני יכול לשבור את הדיסק או שאני יכול לעשות לו נזק, סדק, משהו, חס וחלילה שלא ישבר לי אחר כך במהלך החיתוך, אז פשוט נועל וסוגר עם מפתח כמו שצריך. בודק שזה נעול, בודק שכל המכשיר, בוא נגיד ככה, מורכב בצורה טובה, שהכל יושב לי כמו שצריך, ששום דבר לא זז, כי זה גם בטיחות. דיסק זה כלי מאוד מסוכן, צריך להקפיד על בטיחות. אז מכשיר שלנו בעיקרון מוכן לעבודה. כאן בנוסף יש לנו עוד כמה דיסקים, יש לנו דיסק לקרמיקה, יש לנו דיסק לבטון, יש לנו דיסק להשחזה. בדיסק כזה משתמשים הרבה במסגריות, רתחים משתמשים בזה בשביל לנקות את החיבורים של הריתוך. וכאן יש לי לא דיסק, אפילו מברשת כזאת, מברשת ברזל, שאני יכול לנקות מתכת מחלודה למשל. אנחנו נעבור על כל דיסק בנפרד ונעשה הדגמה. אז אנחנו נתחיל מהחיתוך מתכת. קודם כל חשוב מאוד שפריט שאתם חותכים אותו שיהיה
שיהיה מחובר, שיהיה מקובל לשולחן או לאיזה משהו ושיהיה קבוע, שלא ירדוס. אז אפשר לקחת למה ולהדק. דבר שני, אתם צריכים להיסגר על המקום איפה שאתם חותכים, על מנת לא להתחיל עכשיו להתלבט במהלך החיתוך, אז לכן אני ממליץ לסמן מראש. כמובן, חשוב מאוד קודם כל להדליק את הדיסק ולתת לו זמן לצבור מהירות, שהוא יצבור את המהירות לפי עשי הסלט שלו, לא להצמיד ואחר כך להדליק בשום פנים ואופן, כי הדיסק כאשר הוא בטורים נמוכים הוא לא חותך, הוא פשוט יקפוץ לכם למעלה. אז קודם כל חשוב להדליק אותו, לתת לו זמן לצבור מהירות ואחר כך להתחיל לחתוך. צריך לבוא בעדינות, לא אגרסיבי מדי, בעדינות, לא ללחוץ חזק מדי, לתת לדיסק לעשות את העבודה ולחתוך את המתכת. חשוב מאוד, משקפיים על העיניים ואנחנו מתחילים. שימו לב, עוד דבר חשוב, כאשר אני חותך יש פה מסלול של ניצוצים, אז תמיד חשוב לעמוד קצת הצידה, לא לעמוד מול הניצוצים, כי אני אשרוף את כל הבגדים היפים שלי. אז טיפה הצידה, שניצוצים יעופו איפה שאני לא עומד. להפוך. בעיקרון זה מבחינת החיתוך מתכת. אחר כך אנחנו נדבר עוד על כמה דברים שיותר קשורים לבטיחות. הבא שאנחנו נחתוך זה בטון, דיסק מחוץ לשקע. מתי אנחנו חותכים בטון? בדרך כלל חשמליים, כאשר מוסיפים נקודות חשמל בבתים ישנים, שזה רוב הקירות זה בלוק או טיח או בטון, הם נאלצים לחתוך ואחר כך לחצוף עם פטישון ולעשות תעלה לחשמל, לכבל, ובדרך כלל בעבודה כזאת חותכים בטון. משקפיים על העיניים.
אז מבחינת הביטון אפשר להגיד, אז אפשר לראות שדיסק הזה חותר ביטון דווקא יפה מאוד. תוך חצי דקה הצלחנו לעשות חריץ שהוא חריץ די יפה. דבר הבא שנעשה זה ננסה לנקות חלודה באמצעות מברשת הזאת. שימו לב שלא צריכים כאן את התפסן, אין צורך בתפסן. כי הדבר הזה הוא מתחבר בצורה כזאת, הוא בעצמו כמו הברגה. משקפיים על העיניים. אז הורדנו את החלודה, מה שאתם רואים כאן זה צבע של מתכת עצמו, כאן זה צבע של מתכת וכאן זה חלודה. אז בסופו של דבר הצלחנו להוריד את השכבה של החלודה. עכשיו אני רוצה להדגים מקרה שאני רוצה לקבע דיסק לשולחן למשל, כי ככה נוח לי להשחיז. למשל עכשיו מרכיב דיסק השחזה, אני אחבר אותו לקרש, לא רוצה לחורר שולחן, לא רוצה לעשות חור לשולחן, אני אעשה חור בקרש. אז יש לי כאן סרט כזה שאני חתכתי אותו לתוך ממסלול 5. חתכתי אותו גם עם דיסק, אפשר לחתוך גם עם מספריים של גבס. עכשיו עכשיו זה מיודק די. ועכשיו כביכול מדיסק השחזה נייד אני הפכתי אותו לדיסק השחזה נייח. אתם אפשר לראות שזה לא זז, זה מקובע.
עכשיו שימו לב מאיזה מצב אני צריך לפחד. תכף אני אסביר. כאשר אני חותך משהו, אם אני בא עם קצה הדיסק, הוא תמיד רוצה לברוח, הוא תמיד רוצה כביכול להתגלץ על החריץ ולברוח כאשר אני בא ככה עם הקצה. אז לכן אם אני חותך בצורה כזאת אנכית, אני חייב לבוא מהאמצע בצורה כזאת, מהקצה דיסק יברח לי לשם, או פה בצורה כזאת הוא יברח לי לשם. אז תמיד בצורה אנכית חשוב ככה לבוא אמצע, צורה סימטרית. אם אני חותך בצורה כזאת, אז אין לי עם זה בעיה. אבל אם אני חותך את הדופן, אז כן, אז צריך להתחשב בזה. עוד דבר חשוב, אם אני חותך משהו ואיכשהו חריץ פתאום ננעל לי, בוא נגיד ככה, הייתי חותך את זה בצורה כזאת, בדרך כלל, אם הייתי חותך את זה ככה, ועכשיו חריץ היה ננעל לי. עכשיו נדמיין שאני חותך את זה, ופתאום איכשהו אני מחזיק את זה עם היד, יש אנשים שכאילו מחזיקים פה עם היד, ואז הם חותכים, הם כאילו סוגרים את החריץ בעצמם, לדיסק אין חופש לדיסק, ולכן הוא קופץ, הוא מחפש יציאה, ופשוט הוא קופץ בעוצמה חזקה, ממש, בעוצמה ממש חזקה, הוא קופץ למעלה. אז צריך להיזהר מזה. כאשר אנחנו חותכים, תמיד חשוב שיהיה חופש לדיסק. מצב הזה זה לא טוב. טוב חברים, אז אנחנו נסכם. קודם כל, הכי חשוב זה בטיחות. דיסק, משחזת, זה כלי הכי מסוכן שיש היום בעבודה. הכי חשוב להקפיד על בטיחות, לעבוד. משקפי מגן, כפפות מתאימות, ביגוד מתאים. בנוסף, אם משהו נראה לכם לא בסדר, נגד היגיון הבריא, משהו שלא מסתדר לכם במחשבה, תמיד תעצרו, תחשבו פעמיים לפני שאתם עושים משהו. זה מבחינת הבטיחות. מבחינת המחיר, אז אני קניתי את הדיסק הזה ב-310 שקלים, פשוט נכנסתי לאינטרנט לזאפ השוואת מחירים וחיפשתי בחנויות ומצאתי הצעת מחיר הכי זולה, הכי מקובלת מבחינתי, והזמנתי שם. זה מבחינת המחיר, 310 שקלים, כולל מע"מ. עכשיו, מבחינת הסרט, אם אתם אהבתם את הסרט והוא עזר לכם, שימו לייק. תירשמו לערוץ שלי כמנוי, זה לא עולה כסף, אני אשתדל להוציא עוד סרטונים בעתיד. עכשיו, אם יש לכם שאלות, לא הבנתם משהו, אתם רוצים לשאול אותי שאלה, או שאתם סתם רוצים להביע דעה, או שיש לכם איזשהו טיפ שאתם רוצים לספר, תעשו את זה בתגובות מתחת לוידאו. אם אני שכחתי משהו, אני אוסיף את זה בתיאור מתחת לוידאו, וזהו. תודה רבה לכם על הצפייה. להתראות.